אין כוח שיכול לעצור את חטיבת גבעתי, היא מתחילה לנוע במחסום ארז, היא מסיימת את זה במעבר רפיח, אם היא מחליטה לעשות את זה, והדבר הזה הוכח. יש לכם יכולת להגיע לכל מקום, ולבצע כל משימה. זה הדבר הכי מרכזי שקרה כאן. אנחנו פועלים על מנת להכריע את החמאס, ועל מנת ליצור את התנאים להחזיר את החטופים. ועד כה שוחררו 50 מתוך רצועת עזה, 30 ילדים ביניהם. הדבר הזה הושג בזכות הפעולה שלכם. כי כשאתה לא לוחץ על החמאס, שום דבר לא קורה. כשאתה לוחץ, יש לך מה לתת לו. מנוחה ושקט. הוא זקוק לזה כאוויר לנשימה, ונתנו את זה תמורת מה שאנחנו צריכים. ולכן גם המהלכים הבאים יביאו לתוצאות דומות. ולעומת זה, מה שאתם תפגשו, זה את ההפוך. זאת אומרת, אנחנו פועלים על מנת לשחרר חטופים ונזהרים מלפגוע באוכלוסייה אזרחית בכל מקום שאנחנו יכולים. החמאס משתמש באוכלוסייה האזרחית כמגן אנושי. ראיתם את זה בכל מיני נסיבות שתוארו לי גם כאן וגם לפני כן. אז אנחנו לא פוגעים באזרחים בצורה מכוונת, אנחנו מבודדים אותם מתוך שדה המערכה, ומצד שני אנחנו מקים בחמאס בכל מקום. זה הבסיס וזה העיקרון. תנצלו את הזמן היטב. המשימות יגיעו במקום שונה, באופן שונה, בעוצמה גבוהה לא פחות, ותידרש לחימה. תפיקו את כל הלקחים, תעבירו ביניכם את כל הלקחים הרלוונטיים מגזרה לגזרה, מיחידה ליחידה, מפלוגה לפלוגה, מצוות לצוות, ותהיו ערוכים. ציוד, חימוש, מלא מחדש בכל הכלים, תקינות, כל הנושאים, מי שצריך להתאמן, לשפר משהו, לאפס משהו, לסדר משהו שיעשה את זה, אתה לא יודע מתי תצטרך.